לאט, מסלול לאט, כולם מתחילים להגיד מהרכב, השארנו את הרכבים פה, ויציאה לדרך. עניון, שחורת, אנחנו עוד נכנסים לקניון שחורת, שהוא כעת נמצא על שביל ישראל. בקניון שחורת. איפה אתה יכול לחייך? אתה יכול לחייך. ו... מתפתים בכל מיני מדרגות. אני רוצה לראות את המחלקה של נרימו פרצופים שנראה אתכם קצת כשאתם הולכים. גברת, תראי פרצוף. שמעון, זה הפרה קמבריון. קמבריון, קמבריון. אבל דיברת משהו, מה שקוראים פלו, גרנית פלו מסטיק. חופיר. זה השם של ה... זה החומרים. הסלע עצמו הוא גרנית או פורפיר או גנייס או דיורית, יש פה דיורית וכל מיני כאלה. זה השם של הסלע. מאיזה תקופה זה? מאיזה תקופה זה? מה? מצאת? זה קמבריון. אורל. אבל אם אתה כבר מצביע, תסתכלו איפה שהעורב עבר, יש סלע חום, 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 קו מתחיל צהוב. אוקיי? זה הקו הזה. קו שבר, הקו השחור הזה במפה. צד אחד, הוורודים, אדומים, זה פרי קמבריון. 600, 650, 634, 608, הם לא מדייקים באמת. מיליוני שנה אחורה, זה זה. ומעל זה, הירוק והחום הזה, הצבע... תמיד, זה קבוע. מה? זה קבוע ירוק. כן, כן. זה קנומן, זה 90 מיליון שנה. קנומן תורון, זה בין 70 ל-90 מיליון שנה. מה היה במשך 500 מיליון שנה, זה עמד ריק? עמד חיקה, לא היה, לשימוש הטבעי, טבעי כזה. לא. יש כל מיני, אני לא יודע להגיד לך בדיוק איך היה התהליך פה. לא, ים יוצר משקף. לא יודע להגיד לך בדיוק מה התהליך פה, אבל יש שני דברים בסיסיים שכנראה שניהם קרו במינון כזה או אחר. אחד, מעל זה היה חומרים אחרים, מעל זה היה חומרים אחרים שנשחקו. שתיים, זה היה למטה. זאת אומרת, זה לא היה על פני האדמה. עכשיו, תיקח את זה ביחד. המסלה הזה מתגבש, מתייבש, מתמצק בתוך הקליפה, מתחת לפני השטח.
לא, תודה. מתחת לפני השטח, מעליו יש עוד כל מיני דברים. הדברים, הוא עולה, הדברים נשחקים, לא משנה מה שזה היה. הדברים נשחקים. אם היה פה ים ביורי, אז הייתה פה השקעה קודמת, אבל היא נשחקה כולה. ורק ההשקעה האחרונה נשארה פה. עכשיו, להגיד לך בדיוק שאני סגור מתי הוא עלה, מתי הוא ירד וזה, לא. אבל עובדתית, אתה פוגש סלע שאנחנו מכיר. לא, אתה רואה אותם, עזוב פה, עזוב פה, אתה רואה אותו פה. ואנחנו נפגוש עוד כאלה בכל המרחב. אם תסתכל אחורה, תראה איך שזה עלה, ואיך שזה ירד והתכמת לכיוון הזה ברוב העוצמה של הרמה הזאת. אז כל השכבות כאן הן פשוט נטויות בצורה נוראה. לא, אבל עדיין השאלה במקומה, מה קרה בין זה לבין ההרבדה של זה? אז אני אומר, הרבה שנים. היו הרבה שנים שבהן או שזה לא היה, ואו. לחילופי ניתן. כי כמו שאתה אומר, זה עתק. שזה לא היה חשוף, והיו מעליו דברים אחרים. זה צריך להגיע אחרי זה. זה אומר שזה 90 וזה 5. רגע, בואו נראה, הפיסם הזה, כולם פיסם, זה אותו דבר. לא, בסדר, זה פרט מלגן, פרט לבן, זה אותו דבר, זה את הצורת שחור. מה עלינו, זה חסי? זה החום זה זה, שהוא גם חום בשטח, וזה את הצורת שחורת. האדומה יותר. האדומה. איפה אמרה, איזה פעם יש לומר? שמה מאחורה. שם מאחור, אין לנו אפילו תקמה נקצת. ברעיון זה לא משנה. זה מעבר לנחל. המרשים זה קו השבר. זה הדבר הכי מרשים. איפה גי? יושבים. לא יכול להיות שבין הרים גדולים בצד אחד והרים גדולים בצד השני לא יהיה נחל באמצע. אז קבעו את קו הגבול בנחל ערבה, ורק שבאו לסמן את הגבול, גילו שהעיקרון טוב, התיאוריה עובדת, רק היא לא קשורה למציאות. אין נחל. ואז סיכמו... זאת אומרת, אין חריץ. אין נחל. אין נחל. הם באו עם סירות כדי לשוט בנחל ולסמן. לא, אבל אין איזה חריץ. אין כלום. זה מלחות. אין כלום. יש... חלק מזה זה מלחות. ואז החליטו שקו הגבול יעבור בנקודה הנמוכה ביותר בערבה. עד אין ים. מה? לא, אין יאב, אין יאב יש נחל ערבה. נחל ערבה. אין יאב זה לא נחל ערבה. לא, מהחטיבה וכל זה שם ממש היה, יש בד ממש נחל. נחל גדרון, אבל... נכון, אבל זה לא הנחל הזה. ה-80 קילומטר הדרומי זה נחל ערבה, והוא לא קיים. זאת אומרת, הוא... נעלמים המים. בקיצור, השאלה היא איפה... איפה צריך לעבור הגבול כשאין נחל? אז אפשר להעביר אותו באמצע, אבל הרבה יותר הגיוני... אמצע של מה? באמצע של העמק. מה שהבריטים אמרו, הרבה יותר הגיוני להעביר אותו בנקודה הנמוכה ביותר. עכשיו, איך נוצרת הנקודה הנמוכה ביותר? מאיפה שמגיע... השאלה אם זה משתנה, הנקודה הנמוכה משתנה. היא לא משתנה, אבל... כפי שאמר כאן נכון... מה שקובע אותה זה כמות הסחף שיורדת מההרים. יש נחלים משני הצדדים, הם שיש שיטפונות לוקחים איתם סחף ומגיעים עד לעמק. ככל שההר יותר גבוה, עכשיו פה אנחנו נדפקנו, ככל שההר יותר גבוה, לנחל יש יותר אנרגיה והוא לוקח את הסחף יותר רחוק. הערים הירדנים יותר גבוהים מהערים שלנו. איפה יורד את הרגש? זה גם משפיע, לא? בשביל זה מניפות הסחם שם... הערים הירדנים יותר גבוהים מהערים שלנו, ולכן איפה יורד יותר גשם? שם. זה נכון במדבר יהודה, פה פחות. אבל עדיין יורד שם יותר גשם. יש שם שלגים. יש שלגים כבר. ואז כשיש לך שני ערים, והנחלים יורדים, הם נפגשים לא באמצע, אלא הרבה יותר קרוב לנחל הנמוך. אז הגבול, אנחנו לכאורה מהעסק הזה הפסדנו. יהיה לנו עוד דיבור על גבולות? כן, ביום רביעי. כן, נדבר על גבולות. שלושת גבולות.
תגיד לי, רון, רון. רגע. עכשיו, אפשר לראות את קו הגבול בצורה מאוד מאוד ברורה. ירוק עד הגבול. עד הגבול, ירוק, בריכות, חממות, כל זה. מעבר לגבול. מה? מעבר הגבול יותר... לא, זה שדה התעופה המלך חוסיין. יש שני שדות תעופה אחד ליד השני, דיברו בזמנו על לעשות שדה תעופה אחד. נכון. מי שנוחת ב... ג'נבה סטרסבורג. כן. ג'נבה. כן, אתה צריך להחליט לאיזה מדינה אתה יוצא. בסדר? אבל זה לא עובד פה, אז יש שני שדות תעופה אחד ליד השני. ומצד ימין כבר רואים את עקבה. חמם גיל. עובר פה עכשיו מקומות כאלו היו משמשים לצייד צורה אחת לצייד הייתה במחסות סלע היו יושבים חכים בפינה הזאת קולטים בה חיה מהכיוון ההוא בה חיה מהכיוון ההוא ויורים בה זה בשלבים מתקדמים שהיה נשק חם לפני כן חיצים אבל לא כל הזמן, לא בא לך לשבת יום ולילה במקום אחד, ולכן אתה מעמיד את המלכודת. לפני שאני אדבר על המלכודת, אז למה ללכוד בכלל? אז העדרים, העדרים היו... בואו לפה, לא נפריע להם. הזאבים והחיות היו אוכלים, מזנבים בעדרים. ובעצם הדבר המאיים ביותר היה הנמר. אל נמר. אגב, מי שלכד נמר, היו קוראים לו אבו נמר. הוא היה זוכה באור שלו והיה כל החיים שלו עם כבוד. יותר כבוד מאשר שנולד לך בן. זכר. אבו נמר, סליחה, איך היו לוכדים נמר? אז קודם כל, היו מלכודות שונות. המלכודות היו בהתאמה לגודל של בעל החיים שאתה רוצה ללכוד. היו מלכודות לזאבים, ליונקים קטנים יותר, תורפים קטנים יותר ותורפים גדולים יותר. זו בהגדרה מלכודת נמרים, אבל בגודל שאני אומר לכם, לדעתי, זה לנמרים קטנים. עכשיו, איך היו בונים את המלכודת נמרים? אז בואו תסתכלו רגע על המבנה הזה, על המתקן הזה, ובואו נבין. היו עושים את הקירות בשני הצדדים ולמעלה תקרה, כבדה, כאשר בקצה כאן היו מכניסים את היתד הזו שאתם רואים פה ועליה היו שמים חתיכת בשר טובה ומערכת של חבל שהייתה עוברת כאן למעלה ואוחזת ומונעת שחרורה של דלת המלכודת כאן הנמר היה מריח את הבשר והיה מגיע, נכנס למלכודת. מאיפה נכנס? משם נכנס, כנראה, כנראה סגירה. היה נכנס משם, ומושך את הבשר, משחרר את החבל, ומפיל את דלת המלכודת מאחוריו. ואז, מה עושה נמר? משתולל. אוכל. רוצה לצאת. מאיפה יצא? מאיפה שבא? לא, מאיפה שבא סגור? מאיפה אני יוצא עכשיו? הכיוון קדימה. אוקיי, איפה עוד יש לי צד אחד שלא סגור? קדימה. למטה. אז תשכחו מזה. היו, לפני שהיו בונים את המלכודת, היו עושים ריצוף למטה. הוא לא יכל לחפור גם למטה. זאת אומרת, העסק היה סגור מכל הכיוונים. במלכודות אתה יכול למצוא, כשמלכודות השמורות, אתה מוצא דבר כזה. כאן חור. החור הזה נועד לפגוע בנמר בלי לקלקל את הפרווה שלו, להרוג אותו
אבל בדקירה טובה, לשמור על כל היופי שלו, לדפוק אותו מלמטה. הוא היה, פשוט היית תוקע אותו. אחרי שהוא ניצד. אחרי שסגר, אחרי שהוא נסגר פה, אתה בא בפנן בבוקר, שומע את האילנה, שלום, כפות נמר. עכשיו, פושטים את האור. היו פושטים את האור, אני אומר, האור, מי שהיה לוקט על המר היה מקבל את האור. היה חגיגה גדולה, יש תיאורים נפלאים בספר, כמה ספרים, הספר הכי יפה שאתה רוצה על נמרים, גיורא אילני, זיכרונות זואולוג לא עברי, זיכרונות זואולוג ישראלי, קוראים לזה נמר בהרים, ספר הזיכרונות של גיורא אילני, שאני הלכתי איתו בעין גדי בעקבות הנמרים עם השדרים, והוא היה, הוא כתב את ההיסטוריה של הנמרים בארץ ישראל, כולל הנמרים הקטנים שפה והנמרים הגדולים בגליל, ומה ניצוד כאן? אז יש לנו באוסף של שמיץ, שנמצא באוניברסיטת תל אביב במוזיאון, ברדלס, שנמצאת כאן מעבר, בדיוק בצד השני, בערבה. הברדלס האחרון שניצוד כאן, קל רגליים, מתאים למישורים, 70 כמה שריצה. גם הוא היה כאן מכה באדרים. הוא מפוחלץ במוזיאון? הוא מפוחלץ, כן, כזה, עם הראש ככה, חצי ראש. מפוחלץ במוזיאון של... זוהר החדש, של תמר, אשתו של עוזי דיין. כן, המוזיאון שמול האוניברסיטה. מה הגודל של הנמר? ומה היה הגודל של הנמר? אז ככה, הנמרים, בבתא לדוגמה, הייתה בסדר גודל של כזה. בלי הזנב. היא גדלה, כן, זנב יפהפה כזה, ממש אדור. היא נלכדה בעקבות זה שהיא נכנסה יותר מדי פעמים ואכלה את החתולים והכלבים של גדי, והם פחדו שהם תאכל גם את אחד הילדים של הקיבוץ, אז הם לכדו אותה והם שמו, והיא הייתה בגן הזואולוגי באבו כביר והסתובבה שם, והיה גם בפתח תקווה נמר. בקיצור, היו ימים, היום הנמרים נכדו. איך היה רוג אותם? מה אתה משמעות? אני אמרתי שהיו הורגים אותם עם כידון. עם כידון? עם כידון שהיה דוקר אותם מכאן, תוך כדי שמירה יפה על הערווה. אחרוני הנמרים... מבחינת האורך, זה נראה אורך גדול של נמר. זה בסדר, כן, אבל הרעיון הוא כללי שהוא לא יוכל להסתובב, ייכנס פנימה, ולא יוכל גם לרוץ שהמלכודת נסגרת. אוקיי, זה אני... זאת אומרת, הוא לא יוכל לעשות שום תהליך של בריחה. אחרוני הנמרים נעלמו מן הארץ, מצפון הארץ, בשלב מאוד מוקדם. בעשרות שנים האחרונות כנראה נכחדו כל הנמרים שיש לנו בדרום ובמדבר יהודה. ויש מפעם לפעם איזה דיווח על חיה שחצתה כביש בהר חברון או דברים כאלו, אבל אין דברים שהם... שיעידו על איזושהי נוכחות של נמר בשטח היום. נכון, נמר לך. זהו. נגיד קדיש? קדיש על הנמר. אתה יכול להגיד על פרק תהילים. אז זהו, זה ה... רגע, מה אתה מראה? עוברים לחינון לילה של צוי ישראל. אתה יודע מה עושה? על החורת. וואו. איך יורדים?